מה קורה, חיים? בוא, בוא, קח איזה שחטה. לא. מה, לא בא לך להריח כמו מאפרה? לא. מה עם שיניים צהובות? זה טרנדי עכשיו בטיקטוק. לא, זה לא. לא בא לך קצת קמטים, קצת שיעול, לזהם את הסביבה, אופי חלש, בזבוז כסף, תלות בנפש, גועל נפש באופן כללי? יש לי שאיפות קצת יותר טובות. שכנעת אותי, אני אכבד את עצמי. חיים, תשמרו על החיים. שואפים לחיים בריאים.